עדיין לא מצליחים להתמיד באימונים? גם אחרי הטיפים מהסרטון הקודם, קבלו עוד 3 טיפים, האחרון בטוח לא יאכזב אתכם. טיפ מספר 1, תמדדו התקדמות והצלחות. תתעדו את המצב הקיים שלכם במספר מישורים. זה יכול להיות במשקלי עבודה, בטכניקה, בחזרות, אפילו שינויים קטנים במראה. ההצלחות הקטנות ייתנו לכם דרייב להמשיך לעבר המטרה הגדולה שלכם. טיפ מספר 2, אל תתחכו אחרי אחרים, תמצאו מה אתם אוהבים לעשות במכון. בין אם מדובר בתרגילים מסוימים שאתם יותר מתחברים אליהם, או שיטות עבודה שאתם מעדיפים, אין פה שחור לבן. עדיף שתעשו משהו מכלום. טיפ מספר 3 והחשוב ביותר, ואולי אני קצת משוחד, אבל חוץ מלהפוך את התהליך שלכם ליעיל, מדויק, קל ומקצועי יותר, מאמן טוב יעזור לכם גם להתמיד, ולא רק כי אתם מחויבים אליו. מאמן טוב ידע להתאים את האימונים לשגרת החיים שלכם. לעבוד איתכם בצורה הדרגתית כך שלא תתייאשו כבר בהתחלה, ללמד אתכם איך לעבוד בצורה הנכונה לכם כך שלא תיפצעו, בין אם זה באימונים אישיים או בליווי אונליין. מאמן טוב ידע לגרום לכם להגיע כל אימון מחדש עד להגשמת המטרות שלכם ואפילו מעבר. אז אם ניסיתם כבר הכל ואתם לא מצליחים להגיע למטרות שלכם, מוזמנים